הקיץ נגמר, אבל תקופת החגים עוד לפנינו. אז כמו תמיד, הכנו לכם המלצות לסרטים, אירועים וכל מה שחם. ונתחיל בקולנוע. לרו נוגי פופו! נישה נערה יפהפייה, חיה חיים כפולים. בבית היא נערה פקיסטנית ממושמעת, הבת המושלמת להורים קפדנים. ומחוצה לו היא נערה בת 16, שמנהלת חיים רגילים של מתבגרת. מה שקרה? אני מסתיק נועה. לילה אחד, כשאביה תופס אותה ואת החבר שלה בחדרה, שני העולמות מתנגשים ומטלטלים את עולמה. ונעבור לקצת אקשן. My girl has love in her heart and snow in her eyes. ריילי נורט מתעוררת מתרדמת לאחר שהותקפה לצד משפחתה באכזריות ואיבדה את בעלה וביתה. I'm very sorry for your loss. The evidence is insufficient to hold the defendants over for trial. כאשר מערכת המשפט מותירה את מבצעי הרצח ללא עונש, ריילי מחליטה לקחת את הצדק לידיים והופכת מאזרחית רגילה ללוחמת גרילה. Corrupt judges, dirty cops. What do I want? I want justice. I will kill every one of you. And then I'll pretty much wing it from there. ולכבוד החגים שבאים עלינו לטובה. מיזם 929 תנ"ך ביחד מזמין את תושבי מעלה אדומים לסיור סליחות ביום רביעי ב-12 לספטמבר. נטייל דרך משכנות שעננים, סובב חומות העיר ושער ציון, בין בתי הכנסת בסמטאות העיר העתיקה ועד לכותל המערבי. ההרשמה באתר או במזכירות המתנס. רחם עלינו. ונעבור לצעדת ירושלים המסורתית. מתחברים בצעדת ירושלים נערכת בכל המועד סוכות ומתפרסת על פני יומיים. לאורך מסלולי הצעדה יפגשו הצועדים סוכות תוכן רבות שמובלות על ידי ארגונים מגוונים מכל הקשת של עם ישראל והחברה בישראל. בסוכות יעצרו הצועדים לפי בחירתם וישתתפו בפעילויות. בגן סאקר התקיימו מגוון פעילויות. הפנינג גדול, מופע מוזיקלי ואירוע סיום. עד כאן פנתנו השבוע, נפגש כאן שוב בפינה הבאה.